אתם יודעים, לא רחוק, לא רחוק מפה, אולי במרחק של שעה נסיעה מפה, היה רב מאוד מאוד, אחד הקדושים שהיה, הוא לא היה מוכר, אבל מישהו סיפר לי שבשבילו הוא היה הרב הכי קדוש, הרב משה צרפתי. הוא נספה באסון מירון. נספה שם בין האנשים, הלך השם ירחם. הוא סיפר לי שהוא היה הרב שלו. אומר לי, הרב הזה תפס אותי לפני כמה וכמה שנים שאני הייתי במצב הכי גרוע שלי בחיים לפי התורה. רבנו, הייתי מלווה בריבית. ואחרי כמה שיעורים עם הרב, באתי והתוודעתי בפניו ואמרתי לו שאני מלווה בריבית. אתה יודע מה הוא עשה? הוא חיבק אותי. הוא לא הוכיח אותי, הוא לא ירה עליי, הוא לא אמר לי את האמת, הוא לא הכניס בי סכין, למרות שזה אבון חמור, ואני יודע את זה. ולאט לאט בשיעורים כל הזמן הוא היה מחזק אותי. אתה יודע, הפסקתי לעבוד בריבית בגללו. אם הוא היה תוקע בי סכינים, אני יודע אם הייתי בכלל עוד שנייה אצלו. בשיעור חייב להוקיע את זה. בשיעור חייב להגיד את מה? את מה שכתוב. אבל שאתה אחד על אחד עם בן אדם, אל תהרוג אותו. אל תרצח אותו, אתה רוצה לעזור לו. בשיעור תגיד כמה זה חמור, מה הזוהר אומר, מה ההלכה אומרת. אתה יכול להגיד. אבל עכשיו שאתה מולו אחד על אחד, אל תרצח אותו. תעזור לו. אתה יודע שהוא שבוי עכשיו. להיות מלווה בריבית ולשקוע בזה, זה ניסיון לא פשוט. לעזוב את הריביות, זה ניסיון לא פשוט. זה קשה. בן אדם טבוע בתוך הכסף הרבה, בתוך הכבוד. נראה איזה מישהו עכשיו שמשתחרר מ-200,000 שקל. לא שאני דם, לא, אני בשיעורים, אני מדבר נטו מה שהתורה אומרת, שזה אסור, שלא קם בתחיית המתים, זה בוודאי. אבל שהוא אחד על אחד איתי, בחיים אני לא אעשה את זה. הפוך, אני אחבק אותו. הפוך. לא לרצוח. אפילו עומד בעל עבירה מולך גדול. אל תרצח אותו. אדם אומר, לא הולך לי, לא מסתדר לי, קצת קשה לי. בשביל זה באת לעולם. להתגבר. להתגבר, להתגבר לניסיונות. אין, החיים מתחילים בניסיון ונגמרים בניסיון. עד הדקה ה-90.